זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אנחנו זוכים היום שחוזרת הממשלה לישראל אחרי שהיה חלישות בזה. הרמב״ם ככה אומר שזה העניין של חנוכה. אז היום באמת חוזרת הממשלה לישראל, עוד לפני שהיא תעשה דברים יותר טובים, פחות טובים, בזאת השנה תעשה דברים טובים. אבל אז זה ככה שבח והודיה גדולה שאנחנו זוכים לדבר הזה. ועכשיו היה בעצם ראוי שפה נשב בהר קודשנו, שתצא הוראה לישראל, מה היעדים, מה קווי היסוד, לאן הולכים. אז פה יש גדולים וחשובים ממני שיתנו דעתם על העניין הזה, ויוציאו באמת, תצא בשורה גדולה לעם ישראל. אני ככה, המחשבות שעלו לי באחרונה, שרציתי קצת לשתף את הציבור הקדוש, אשמח לדון בזה יותר לעומק עם כל אחד ואחד, שבעצם אנחנו קצת התחלנו לחתוק קצת למטרה שלנו פה בעלייה להר, שבעצם יש את כותל המערב מבחוץ, ואנחנו קצת בעצם עושים גם כותל מזרח מבפנים. ושזה, מצד אחד זה טוב כמובן, מצד שני אסור לנו חלילה לייצר בזה. אולי דווקא לאור זה שיש באמת ממשלה אחת, זה צריך לעשות איזושהי התארגנות, גם רבנית וגם ציבורית, ולדרוש השנה באמת להקריב קורבן פסח ברובם לקראת בניין בית המקדש וגאולה שלמה במהרה בימינו.